לפני שמתקדמים הלאה, בואי נעבור על כל מה שלמדנו עד כה. אנחנו עוסקים בתחום שנקרא הנדסת מערכות מבוססת מודלים. Model Based System Engineering, ובקיצור, MBSE. זו שיטה לפיתוח מערכות אשר מתבססת על בניית מודל רעיוני. המודל מייצג את המערכת המתוכננת על כל היבטיה, בכל רמות הפירוט הנחוצות, והוא מתפתח לאורך מחזור החיים של המערכת. בעזרת המודל הרעיוני, אנחנו, מפתחי המערכת, וכל שאר בעלי העניין במערכת, יכולים להבין לעומק את המערכת, לשתף, לנהל דיון, ולהגיע להבנה משותפת בבהירות וביעילות. המודל מייצג את המערכת ומשמש מקור סמכות המאפשר לכל הצדדים המעורבים במערכת להיות מתואמים בכל עת. בדרך זו אפשר להתקדם עם פיתוח המערכת לאורך כל מחזור החיים שלה. כשאנחנו אומרים מחזור החיים הכוונה היא לכל השלבים שהמערכת עוברת, מזיהוי הבעיה והגדרתה, זיהוי וידול הצרכים, הדרישות, הערכת דרכי פתרון אפשריות, בחירת ארכיטקטורה, עיצוב מפורט וכל הדרך עד למימוש, שימוש, תמיכה וגריטת המערכת בסוף חייה. אנחנו נרחיב על כל אחד מהשלבים הללו בקורס המתקדם. לעת עתה רק נציין כי שימוש נכון במודל יכול למנוע אי הבנות ובעיות בפיתוח המערכת. שיטת העצמים והתהליכים OPM היא שיטה ושפה עם מספר יתרונות ייחודיים על פני גישות ושפות אחרות למידול רעיוני. יתרון ראשון, זו שפה ושיטה אשר קיבלה את תקן איזו, תקן איזו 19-450, ולכן הולך וגדל מספרן של החברות הבינלאומיות הגדולות אשר בוחרות למדל את המערכות שלהן בעזרת ה-OPM. יתרון שני, OPM מכיל סוג אחד של תרשים. דיאגרמת עצמים ותהליכים. בנוסף, OPM עושה שימוש באנגלית פשוטה או בכל שפה טבעית אחרת, ולכן היא קלה ללימוד באופן יחסי לשפות אחרות. היתרון השלישי, OPM איננה תלוית תחום. ניתן למדל באמצע אותן מערכות מכל תחום שהוא, כולל מערכות רב-תחומיות אשר משלבות רכיבים מגוונים. מכל הסיבות שמנינו, OPL מאפשרת תקשורת והבנה משותפת בין כל בעלי העניין במערכת, לקוחות, מהנדסי מערכת, מהנדסי תוכנה, חשמל, מכונות, גורמי אנוש, הנדסה אזרחית וכן ארגונים ציבוריים ופרטיים. OPL כוללת אלמנטים הנחלקים לדברים וקשרים בין הדברים. דברים יכולים להיות תהליכים או עצמים, לעצמים אפשר להגדיר מצבים. הן תהליכים והן עצמים יכולים להיות ממשיים, פיזיים או מידעיים. הקשרים שלמדנו עד כה הם קשרי שלם חלק וקשרי התמרה. קשרי שלם חלק מאפשרים לנו לייצג את השלם ואת חלקיו, בין אם זה עצם ובין אם זה תהליך. קשרי התמרה מחברים עצמים לתהליכים ומאפשרים לנו לייצג קשרי צריכה, יצירה או שינוי מצב. לכל מערכת יש שלושה היבטים מבנה, התנהגות ותפקוד. השילוב של מבנה המערכת והתנהגותה מאפשר לנו להציג את תפקוד המערכת. מבנה המערכת זה המה, אוסף העצמים והתהליכים של המערכת, ואיך הם קשורים מבנית אחד לשני. ההתנהגות זה האיך של המערכת, איך תהליכים קשורים לעצמים, איך הם משנים אותם, איך הם מתבצעים, ואיזה סדר, ומה מאכל כל אחד מהם. תפקוד המערכת זה הפונקציונליות שלה, אשר עונה על השאלה מדוע. מדוע התהליכים המטמירים את העצמים? לאיזה תוצאה סופית מכוונים? מה גורם ומה התוצאה של השינויים? במקרה של מערכות מלאכותיות שהן מעשה ידי אדם, נוסף גם היבט הערך והתועלת. מדוע יש צורך לפתח את המערכת? את מי זה משרת ועל איזה צורך זה עונה? מי מרוויח מההטמרות שהמערכת עושה ומה הוא מרוויח? לכל מודל ב-OPM יש שני אופני ביטוי חזותי ומילולי, כלומר גרפי וטקסטואלי. הביטוי הגרפי הוא תרשים הנקרא OPD. הביטוי הטקסטואלי נקרא OPL. בתרשימים הגרפיים העצמים מיוצגים על ידי מלבן עם מסגרת ירוקה. התהליכים מיוצגים על ידי אליפסה עם מסגרת כחולה. מצבים על ידי מרוגל, מרובה עם פינות עגולות עם מסגרת בגוון חום זהב. הסיבה לכך שב-OPM נעשה שימוש מקביל בשני אופני הביטוי הללו, היא שאנשים מאבדים מידע בשני ערוצים נפרדים, וקיים שוני בין אנשים לגבי סוג הערוץ המועדף. על מנת לא להעמיס את הקורא של המודל במידע רב מדי בבת אחת, יש לשלב בין שני סוגי המידע, ולהגביל את כמות המידע הגרפי והטקסטואלי שמכיל כל תרשים. סביבת אופקלאוד היא סביבה שיתופית מבוססת ענן, המאפשרת יצירת מודלים של עצמים ותהליכים בקלות וביעילות. זה הכל עכשיו. ניפגש בקרוב שוב ונטייל בכמה מקומות מרגשים.